טוב, אז מה קורה חברים? כאן נבוא, והיום אנחנו משחקים את המשחק הזה. אני מניח שכנראה יש יוטיוברים ששיחקו בו, אבל הוא משחק אחד המגניבים. אני אספר קצת איך הוא עובד. אתה הולך לשחק, בוחר כוכב, אם זה כוכב לכת או כוכב ממערכת אחרת. אנחנו נבחר כוכב לכת, כדור הארץ. יש לך כאן טילים, הכל. אתה בוחר איזשהו משהו, בוא נגיד נבחר את הירח, ואתה לוחץ על מסך, ואז כאילו יורד את הירח על כדור הארץ, ואנחנו צריכים לגמור את כל כדור הארץ ואת כל האנשים שנמצאים בצד שמאל למעלה. יש להם שילד? אם אני אעשה נגיד את זה. מה? זה מגניב. ואני אולי... אני יודע מה אני אעשה. לשבור את זה. לשבור את זה. לשבר! בשביל שזה ישבר, צריך לעשות את האולטימטיבי. הירח. בום. בום. הנה, שבר אותו. חיים עליי מאוד אנשים. זה בלתי אפשרי. חייבים לעשות לזה סוף. אוי. יצאתי מהמשחק בטעות. ואין סיכוי שחיים אנשים. כן, לא חיים אנשים. נרוס את העולם לחתיכה, עד לפיסה האחרונה שלו. אולי נחצה את הכוכב לשתיים. יכול להיות מגניב. מה זה הכלב הזה? ומה זה? וואו, מה? זה הסחור! מה? ומה זה הכלב הזה? זה היה מאוד מהיר. הוא תולעת? וואי. ממש אוכל? איזה... גועל נפש. ומה זה? אף פעם לא נכנסתי לקטגוריה הזאת. טלפים? וזה? מה? מה זה זבובים? טוב, אנחנו רצינו לחצות את כדור הארץ לשתיים. אז אנחנו נלך לכאן. קח את זה, ואז נתחיל לעשות. זה רק עושה לייזר. לא יודע, העלמתי אתכם. לא, אולי זה בכלל להיות. בואו נראה את זה. שנייה, אולי נעשה מחדש. הנה, אני רוצה להקים מחדש. טוב, אז אני הופעלתי מחדש.
אני אתחיל להספים. מה? אוקיי, זה לא היה מה שחשבתי. אז זה. הנה כן, זה. הם מתנגשים. כמה זמן. אבל למה הם הולכים באלכסון? אוף, איזה באסה. זה מסנוור. בוא נמינה ביזה. מה זה? בוא נעשה את זה על חלק. אז זה. What the fuck? מה אני רואה? מה? פשוט תתחיל לשלוח טילים על כל כדור הארץ. יש דבר מטורף. פשוט תתחיל לשלוח טילים לכל כדור הארץ. מקפיא את האמצע. ככה. זהו, אם יש חברים, אתם צריכים לטוס מחוץ לאטמוספירה אם אתם רוצים לעבור כדור. לא תגמרו כבר לייזרים. כי עכשיו אפשר לפוצץ את העולם. חברים, מקווה שאתם נהנים עד עכשיו. בבקשה, שימו סאב ושימו לייק, ואני ממשיך בסרטון. בוא נראה. עכשיו, יואו. אז כלומר שימו לצד הזה, רק הצד השני. וואו. עכשיו לי זה היה לחתוך. למה עם זה לא חתכתי? טקה. מה זה חרב סטאר וורס, תסתכלו. שנייה. קצ'ינג, זינג. כבר ניוב. די, ניוב. למה זה לא מתפוצץ? let's go! אנחנו level 6. טוב, זה היה כל היום, חברים. אז מקווה שנהנתם. שימו לייק, שימו סאב, ונתראה בפעם הבאה. יאללה, ביי!